איינשטיין אמר שיצירתיות היא לראות את מה שכל אחד ראה ולחשוב את מה שאף אחד אחר לא חשב. ובמילים פשוטות, יצירתיות זה לחשוב 180 מעלות ממה שכל השאר חושבים. אני קרין עמנואל, סיימתי בהצטיינות תואר בטכניון ובכל זאת החלטתי ללכת להגשים את החלום שלי למרות שכולם חשבו שזה מעשה מטורף. היום אני אמנית עוגות ומייסדת האקדמיה לעיצוב עוגות ופיסול בבצק סוכר, ובפודקאסט 180 מעלות אני הולכת להראות לך את הדרך להקשיב לקול הפנימי שלך, כדי שגם את תוכלי להגשים את החלומות שלך במקסימום. כשכולם יעשו את אותו הדבר ויקבלו פחות או יותר את אותן התוצאות, את תחשבי אחרת, תפעלי אחרת ותקבלי תוצאות יוצאות דופן. כשתאזיני לפרק הזה, נסי לפתוח את הלב ולקחת משהו אחד קטנטן שאת יכולה ליישם מיד. כי העניין הוא לא רק לחשוב 180 מעלות, אלא אשכרה ליישם את זה. אז את מוכנה להביא את היצירתיות שלך לידי ביטוי? עכשיו אפשר להתחיל. אז שלום לאריאל יופן. שלום לקרין. כמה זמן אנחנו מכירות? שנתיים? קצת יותר אולי. קצת יותר משנתיים. עורכת דין. ונכנסת לתחום של עיצוב עוגות. נכון. היום בפודקאסט, בעצם זה ההקלטה הראשונה של הפודקאסט. זאת אומרת, המפגש הראשון עם מעצבת עוגות במסגרת הפודקאסט. כיף לי. אני סופר מתרגשת מזה. אז כמו כל דבר ראשון, לא הכל, חבלי לידה, כן, לא הכל זורם חלק ולא הכל הולך בקלות, אבל אנחנו פה בזרימה, ואחד הדברים שאנחנו הולכות גם לעסוק בו מההיכרות שלי איתך, זה על השלמות של הדבר נקרא לזה. זאת אומרת, לא הכל חייב להיות מושלם על ההתחלה, לא הכל חייב להצליח על ההתחלה, יש דברים שככה לוקח קצת יותר זמן עד שהם מתניעים ועד שהם תופסים תאוצה ועד שאנחנו מצליחות להגיע למה שאנחנו רוצות. אז אני ממש שמחה לפגוש דווקא אותך פה בפעם הראשונה שלי, דווקא בגלל שחשוב לי שתראי גם את הצד הזה, איך זה בסדר שזה לא יהיה הדבר הכי מושלם שיש, זה לא יהיה הקלטת הפודקאסט הכי וואו שיש, כי זו פעם ראשונה. Okay? וזה חלק מהעניין של פעם ראשונה. ויכול להיות שאחרי שתחזרי אלינו מהרילוקיישן שאת צפויה לעשות בקרוב, ותרצי להשתתף כשאנחנו נגיע לאיזה פרק 200 אז תחזרי. ואז תגידי, וואי, קרין, איך זה שונה מהפעם הראשונה שבאתי אלייך? ואולי אפילו יהיה פה איזה אולפן הקלטות. כן, יהיה פה איזה סטודיו חדש, תרחיבי, תשפצי. נכון, אי אפשר לדעת. אוקיי, וזה חלק מהיופי של לשחרר את השליטה ואת הידיעה של לאן אני הולכת ואיך זה הולך לקרות. אנחנו נצלול רגע לעומק הדברים. אני אספר ככה בכמה מילים, שלחתי לך טופס, תכתבי בו. תעני על כמה שאלות, אז אני ככה דוג משם כמה דברים קטנים, ומשם אנחנו נתפתח, את תדברי, אני אדבר, זה כזה, אנחנו נזרום. סבבה. מוכנה? תמיד. אומץ. כן, האמת שזה מאוד אמיץ, אני חייבת להגיד לך. כן? באמת, כן, זה אמיץ, כי יש דבר אחד שאנחנו הולכות לדבר בפרטי, רק את ואני, בטלפון או בשיחה כמו שישבנו פה ודיברנו עד שפתחנו את המצלמה, ויש פתאום לחשוף את עצמך ואת העסק שלך ואת החלומות שלך ואת אולי חששות או את הדברים שאת אומרת שמעכבים אותך וזה לעיני מצלמות. איך אמרת לי? לא אמרת לי שזה מצולם. כי את אומרת פודקאסט, חשבתי מוקלט, אז את אומרת אוקיי, נתחיל לדבר, אבל פס שחור מהעיניים זה תמיד נחמד. הנה, בבקשה, לקח, לא לצאת מהבית בלי פס שחור בעיניים. נכון. זה לא, אין. לקח לחיים. לקח לחיים, חשוב מאוד. אז כשאני שאלתי אותך, מה החלום שלך? אני מקריאה במילים שלך. אני לא זוכרת אפילו. אז אני אקריא לך, עבר זמן כבר מאז שלי. את כתבת לי, החלום שלי להביא משהו חדש, ליצור לעצמי שם ולבנות עסק שמשמח הרבה אנשים, ומאפשר לי לחיות את החיים שאני רוצה, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינת איזון בית עבודה.
אני רוצה להיות שם מוכר, לעשות דברים בעלי משמעות שמשפיעים על חיים של אנשים דרך העסק. וואו. אני מתרגשת מעצמי. נכון? ממש. מהמם. זה מה שכתבתי? כן, וכתבת גם שאת רוצה להעלות את המודעות לעוגות מעוצבות טבעוניות. אז לא אמרתי, אז את באמת מתמחה בעוגות מעוצבות טבעוניות. נכון. כל המטבח שלך טבעוני. נכון. אז זה כבר, אנחנו לא נעסוק בזה היום בדילמה שלך, אבל אני כן אגיד שזה ייחודיות מאוד מאוד גדולה, כי אין הרבה מעצבות שעושות רק טבעוני. או בכלל טבעוני. נכון. וזו ייחודיות מאוד מאוד גדולה. למרות שעכשיו תראי מלא בנות מהאקדמיה, אני מחלקת את המתכונים לקראת כל יום מישהו אבל יש הבדל, את יודעת, יש הבדל בין מתכון לבין זה שזה חלק מה-DNA של העסק. את מבינה? נגיד, מישהי שתבוא אליי, לקוחה, היא לאו דווקא תחפש את העוגה הטבעונית, את הזה, היא תשאל אותי, יש מצב לעוגה טבעונית, קורה לי, כן? אני אומרת לך מה קורה. ואז אני אגיד לה, את בעצמך הזמנת ממני עוגה, אז אני אומרת, וואלה, לא, אני לא עושה, את רוצה, אני יכולה לבדוק איזה מתכון, אבל אין לי ניסיון עם זה. את מבינה? יש הבדל בין זה לבין מישהי שהיא חיה ונושמת טבעונות, שסומכים עליה, שהיא מכירה מתכונים, שהעוגה תהיה גם טעימה וגם... זה אחרת, כן. כשזה חלק מה-DNA, ואז את ממתגת את זה כעוגות מעוצבות טבעוניות, זה משהו אחר לגמרי. את בטח מכירה את אילנה. כן. אז אילנה מדהימה, אילנה, מה השם של העסק שלה? את יודעת להגיד שנעשה את ההקשר? יצירה טבעונית מתוקה. אז אילנה מדהימה, אילנה וינטר. נכון. אז העסק שלה, זה ה-DNA שלו, שזה עוגות טבעוניות, מעוצבות ולא מעוצבות, אבל זה חלק מה-DNA, וזה, כשאת רוצה לעשות, להביא את הבשורה הזאת לעולם, אז את צריכה גם לצעוק אותה באומץ, מבינה? אבל אנחנו לא נעסוק בזה היום. בפעם הבאה. אני רק אומרת, אבל בגלל שאת אמרת את זה, אז זה כן משהו שאני רוצה לצעוק אותו באומץ, ובכלל באופן כללי יש הרבה דברים שאני כן רוצה לקבל את ההחלטה ולעשות אותם באומץ. אוקיי? כשאנחנו מדברות על העסק, בכלל בחיים האלה. בכלל בחיים, כן. אומץ זה דבר חשוב. ואז כששאלתי אותך, מה מעכב אותך? את רוצה לשמוע מה כתבת לי? אני יודעת מה כתבת. את רוצה לספר לנו במילים שלך עכשיו? תקני אותי אם אני טועה. יאללה. אני. כתבת אני, אבל את זה אני דווקא לא רוצה, אני רוצה לדייק, מה זה אומר אני. אוקיי? כי אני אגיד לך מה, את יודעת שלא רק מעצבות עוגות, הרבה אנשים בכלל, ואם בואי נמקד את זה שנייה לבעלי עסקים, תמיד הם ירגישו שזה הם הדפוקים. כולם מצליחים, האמא עליה סרטונים טוב, אבל היא יפה, היא יודעת לדבר למצלמה, היא עושה עוגות נורא נורא יפות והיא נורא מצליחה, טוב, אבל היא קרין עמנואל. בואי, אני לא נולדתי קרין עמנואל, אני רק רגע סיפרת לך שבכלל נולדתי קרין אבוגנים. אתה לא נולד ככה, אתה עושה את עצמך. יש משפט נורא יפה שאת בטח מכירה את טוני רובינס. ברור. יש משפט שהוא אמר פעם, והוא אומר אותו הרבה, שנורא לקחתי לעצמי, והוא אומר, אני בניתי את האיש הזה, שהוא אני, הוא בא מהשפטות, טוני רובינס, והוא באמת בנה את עצמו, והוא אומר, אני לא נולדתי המפלצת הזאת, אני בניתי את האיש הזה, וזה לא משנה מאיפה אתה בא, ועם איזה יכולות אתה בא, ועם איזה רקע, ועם איזה... תמיד יש לך את היכולת לבנות את האדם שאת רוצה להיות, אוקיי? וזאת המטרה שלנו, פשוט לבנות את מה שיש לך בחלום הזה, הבן אדם הזה שמשפיע על אנשים, שעושה דברים דרך העסק שלו, שמאפשר לך לחיות את החיים שאת רוצה, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינת איזון בית עסק, את יכולה לבנות את זה. זה עבודה. אוקיי? כל דבר. מה שבא בקלות זה לא... בדיוק. זאת עבודה, אבל זה משהו שהוא אפשרי. ואם אני מתכנתת את הראש שלי להבין שרגע, שנייה, זה אפשרי, עכשיו בואי נבין איך אנחנו הולכות לעשות את זה, אז זה אחר לגמרי מאשר גישה, לא להיעלב ממה שאני אומרת, לא לקחת שום דבר אישי, כן? אחד הדברים את מכירה אותי כבר, זה שאני אומרת דברים ככה דוגרי בפנים, ולפעמים אפשר להיעלב, לא להיעלב משום דבר שאני אומרת, בסדר?
מגישה קורבנית. אוקיי? מה זה אומר גישה קורבנית? של בגלל זה ככה זה לא הצליח. אכלו לי שתו לי. אכלו לי שתו לי, יפה. בסדר? בגלל זה זה לא הצליח לי, ובגלל זה זה לא הצליח לי, ואם הייתי עושה ככה, אז... ואז כל פעם שאני מרגישה שאני נופלת קצת לגישה קורבנית כזאת, אני אגיד לך את האמת, היום אצלי נדיר שזה קורה, כי אני באמת עובדת על עצמי כל הזמן בנושא הזה. נדיר שזה יקרה, אבל אם זה קורה, אני נותנת לעצמי שתי סתירות ומאירה את עצמי, ואומרת לעצמי, רגע שנייה, מה את לומדת מזה? איפה האחריות שלך פה? מה את יכולה לעשות אחרת בשביל שזה ישתנה? אוקיי? ואז אני בונה את האדם שאני רוצה להיות. אוקיי? כשאני נכנסתי לתחום, ניתן לך דוגמה, למה אני אומרת לך את זה? כי זה מאוד דומה לחלום שהיה לי כשאני הייתי בתחילת הדרך בתחום. הייתי חיילת משוחררת. לא היה לי שמץ של מושג איך לבנות עסק, לא היה לי אפילו פייסבוק, וכבר לאנשים היה פייסבוק. היה פייסבוק? ממש, כן. לפני, לא? לא, היה פייסבוק, כשאני הייתי חיילת בדיוק אנשים התחילו כזה, זה היה רשת חברתית, לא היו מפרסמים שם עדיין וזה, והיה כבר פייסבוק, והיו צוחקים עליי שאין לי פייסבוק, ושאין לי מושג אפילו מה זה, שתביני את הרמה, אני הייתי בטוחה שמדבר על ספר, בוק, אוקיי? זאת הרמה. זה כבר... אוקיי? אני באמת הייתי מנותקת מהדברים האלה לגמרי, לא הבנתי על מה מדברים, ואז כשאני פתחתי את העסק וזה, אז אחותי הקטנה, שקטנה ממני ב10 שנים, אז מדובר בילדה באמת, בת 12, אפילו פחות, אמרה לי... למה את לא מפרסמת בפייסבוק? כולם מפרסמים בפייסבוק. אז אמרתי לה, איפה זה הפייסבוק הזה? אז אחותי... זה יפה זהב. כן, בדיוק. אז אחותי הקטנה פתחה לי את הפייסבוק, והיא קראה לעסק שלי, היא אמרה לי, טוב, איך קוראים לזה? אמרתי לה, לא יודעת, מה זה איך קוראים? לא יודעת, על מה את מדברת בכלל? באמת, לא הבנתי על מה היא מדברת, היא קראה לזה קרין עוגות מעוצבות, ופתחה לי דף פייסבוק שנקרא, אותו דף שהוא היום... קרין עמנואל, היה נקרא בזמנו קרין עוגות מעוצבות, והתחילה ללמד אותי איך מעלים פוסטים ואיך זה, ובאמת לאט לאט, אני אפילו לא זוכרת איך הגענו לזה, מזה שהייתי בלי שום מושג, בכלל, אבל ידעתי שאני רוצה לעשות משהו גדול, אוקיי? האם זה משהו שיכול לקרות מ-0 ל-100? זה בלתי אפשרי הרי. נכון, זה בלתי אפשרי שאוקיי, יאללה, אני נכנס לתחום ותוך שבוע אני הכי מוכרת ויש לי מלא עבודה. זה לא עובד ככה? לא. טוב, אז מה לך הביתה? זה לא עובד ככה. חשבתי, אני הייתי בטוחה אז בזמנו, כשאני פתחתי את העסק שלי, הייתי בטוחה שיהיה לי מקום, מכירה בטוח את הסיפור הזה. כן. שיהיה לי מקום ויהיה לי סטודיו מהמם, ואני אשים שלט על הדלת, ואני אכתוב שפה יש עוגות מעוצבות. ואנשים פשוט ידפקו לי על הדלת ויבואו להזמין עוגות. והיה לי סטודיו מהמם, עבדתי על זה שיהיה לי סטודיו מהמם, היה לי סטודיו מהמם, והיה לי שלט על הדלת, ואפילו שלטים במושב, ואף אחד לא בא לדפוק בדלת ולהזמין עוגות. אף אחד מעולם לא דפק לי בדלת. לא, סתם, אני צוחקת. האמת שפעם באמת מישהו דפק לי בדלת, וסופר הופתעתי והתרגשתי, ואתה אמרתי, יואו, זה עובד, השלט הזה עובד. אבל זה היה אנשים שכזה באו לצימרים וראו שלט. וחיפשו לראות אם יש איזה מאפה. לא מאפה, כאילו עשו טיול במושב ורצו לראות מה זה הסטודיו הזה. סתם. הבנתי. אז מה אני אמרתי? אבל מעניין אותי, מה אמרתי שמעכב אותי? אז מה אמרת שמעכב אותך? אז אמרת, משהו בהתנהלות שלי דפוק. אני מאוד רוצה, מאוד רוצה, אבל אני לא עושה מספיק כדי שזה יקרה. אז נתת לי דוגמאות. אל תקחי ללב, הדוגמאות האלה כנראה תקפות לחצי ממי שהולך לשמוע את הפודקאסט הזה, בסדר? קונה קורסים אבל לא מיישמת אותם, לא מנהלת זמנים כמו שצריך, תמיד אני מגיעה לרגע האחרון עם הלשון בחוץ, אני לא מתרגלת, לא משווקת, בראש שלי אני עפה, חולמת בגדול ויש לי שאיפות מטורפות, בפועל אני לא מצליחה להביא את עצמי לעשות את זה. אולי זה עניין של ביטחון, אולי זה הרס עצמי, אני ביקורתית מאוד כלפי עצמי ולא מאפשרת לעצמי לצמוח. נשמע מאוד מדויק, חייבת לציין. אני מאבחנת את עצמי לא רע בכלל. כנראה
שהרבה ממי ששומעת את ההקלטה הזאת עכשיו, תזדהה עם זה. אוקיי? זה עצוב. לא יודעת אם זה עצוב, אני אגיד לך את האמת, אני חושבת שזה פשוט עניין של כלים, ותכף אנחנו נבין את זה, איך אנחנו עושות את הסוויץ' הזה, אוקיי? כי יש משהו שיוצר אותך, נכון? הרי בואי את עורכת דין, נכון. השגת איכשהו את התואר הזה, זה לא תואר פשוט, עברת את מבחני הלשכה, הם לא מבחנים פשוטים. את יודעת איך עברתי אותם אבל? לא. הצבתי עוגות. חיי. ככה הגעתי לו, את מבינה שככה הגעתי לעוגות המוצאות? כן, אני זוכרת שסיפרת לי את זה. אבל עדיין, בסוף, בשורה התחתונה, יש לך את התחת לשבת ולעשות משהו שאת רוצה להשיג אותו. כשאת מבינה שיש לך דדליין, המבחן הוא בתאריך ככה וככה. נכון. אוקיי? אז את מבינה, את יודעת לפרק את זה ולהגיד, אוקיי, אני צריכה לעשות ככה וככה וככה בשביל לעבור את המבחן הזה. אני יודעת לעשות את זה בראש. בפועל, שם זה הבעיה. כי את אומרת, יש לך תחת, הנה המקום שבו אין לי תחת. בלימודים. כן. אין לי. זה תמיד אנחנו צוחקים בבית, שאם הילד יקבל את הזיכרון שלי ואת התחת של גיא, אנחנו מסודרים. אין לי. גם הכל. אגב, אפרופו רגע האחרון לשום בחוץ, תמיד. מהילדות, מבחנים, הסמכות, לא משנה, כל דבר. וזה מפריע לך? כל ברגע האחרון. היו תקופות שלא, כי לא הייתי צריכה. זאת אומרת, לא הייתי צריכה מעבר, אם הייתי צריכה עכשיו להגיע למבחן, ידעתי שמספיק לי לעבור על החומר יום לפני, וזהו. איך את מתפקדת במצבים כאלה, במצבי לחץ? מעולה. יופי. מעולה. אבל בעוגות, לצורך העניין שזה פרויקט, זה פחות עובד. זה לא עובד לחכות לרגע האחרון, כי זה לא עובד לחכות לרגע האחרון. יש שלבים שצריך לעשות, נכנסים לחץ של זמן, זה לא לשבת לקרוא חומר לשנן. יש פה בלת"מים, אתה קורא חומר, אתה משנה. פה אולי זה לא יצא בדיוק כמו שרציתי. אולי התנור שלי החליט שלא בא לו לעבוד. היה לנו עכשיו, פתאום פגר לי. אי אפשר להגיע לרגע האחרון. ובמקום הזה זה התחיל להפריע לי. אוקיי. אני חושבת שבמקום ליהנות מזה, זה הופך להיות מתיש אותך. מתיש. כשלימודים זה משהו שאני מאוד אוהבת ללמוד, אבל אני אוהבת לשבת עכשיו שעות, אני אוהבת לקלוט את החומר, טק לעבור הלאה. אז בלימודים זה מאוד הסתדר לי ללכת, לבלות, ליהנות, לחגוג. גם לפני מבחן לשבת לחרוש על החומר, לא לישון בלילה, להגיע למבחן, רציתי את הציון, ללכת הביתה. אוקיי, את בן אדם של הרגע האחרון. דחיינית קוראים לזה. לא. אני גם בן אדם של הרגע האחרון. בוריס נגיד ממש לא, בוריס יכול להתחרפן מזה. זה שעכשיו בוריס ידע לנו את הדברים ברגע האחרון זה הלם, זה לא קורה אצל בוריס, באמת, זה לא קורה. בוריס יודע מה צריך לעשות, מתי צריך לעשות, הוא מתחיל בזמן. אני של הרגע האחרון, אבל את יודעת משהו? אני נגיד בלגניסטית. זה גם בא ביחד עם אנשי הרגע האחרון. כן. בוריס, מן הסתם, הוא מסודר. אוקיי? את מבינה שאתם מראה שלנו, רק שאצלנו העיראקי זה הוא ברוסי. כן, זה בדיוק הפוך. כן, הפוך. אז בוריס, הוא מסודר. כשאני הכרתי את בוריס, פתחתי את הארון, הייתי בהלם. כמו חיילים. כמו חיילים מסודר. אני פותחת להסתכל, או. מצד שני, אצלי זה כאילו... אני אוהבת סדר, אני מאוד אוהבת סדר. אני גם אוהבת, אבל לא אוהבת לסדר בעצמי. כן, אני מאוד אוהבת סדר, אבל אני לא בן אדם מסודר, אני לא יכולה להגיד על עצמי שאני בן אדם מסודר, אני מאוד אוהבת כשמסודר. אבל כמה זמן זה מחזיק? אני משתדלת, אני משתדלת, אבל למה אני מספרת לך את זה? כי יש משהו שמישהי פעם אמרה לי שמאוד עזר לי. סיפרתי לה היא מטפלת זוגית, סיפרתי לה על ההבדלים בינינו, וכל הזמן אמרתי, אני חושבת שזה מפריע לבוריס, הבלגן שלי, וכאילו זה. ואז היא אמרה לי, תקשיבי, זאת את. קודם כל תקבלי את עצמך שאת ככה, ועכשיו בואי זאת את. זה מה שנכון לך. זה כמו, את יודעת, בוריס נגיד,
בן אדם, הוא ציפור לילה, תתני לו לעבוד בלילה וזה, הוא יהיה הרבה יותר חד, הרבה יותר מפוקס, מאשר בשעות הבוקר המוקדמות. תגידו לו לקום ב5 בבוקר, כאילו את שברת אותו, גמרת את הבן אדם. ואני בדיוק הפוך. אני בלילה, תני לי לנוח לזה, בשעות הלילה מאוחר, אני מדברת על לפנות בוקר, מה זה, השעות הקטנות של הלילה, 1, 2, זה בוריס פורח, כן? אני לא. מצד שני, אני מעדיפה ללכת לישון, לקום ב4-5 בבוקר, אני חדה, אוקיי? ויש משהו בלקבל את עצמך כמו שאת, לא להילחם בזה, אלא זה הטבע שלך, זה מי שאת, אל תילחמי בזה. את בן אדם של הרגע האחרון, סבבה, תקבלי את זה, עכשיו בואי נעבוד עם הרגע האחרון הזה, אוקיי? בואי ניצור את התנאים שיאפשרו לך לפרוח בתוך הרגע האחרון הזה, אוקיי? כי אם את כל הזמן תהיי במלחמה מול הרגע האחרון, אני לא מתחילה בזמן, את בהלקאה עצמית. נכון. ואז, story of my life, על כל דבר. את בהלקאה עצמית. אני ככה, אני זה, ואז זה קרה לי, וזה קרה לי, וזה קרה לי. ואת לא מאפשרת לעצמך שנייה להבין שרגע, זה המצב. אני עובדת מצוין במצבי לחץ. מצוין. אני יודעת על עצמי, אני מצבי לחץ פצצה. פצצה, בוריס כאילו מסתכל, הוא נהיה משותק, ואני עובד מצוין. ופה אנחנו מאוד משלימים אחד את השני, כן? אבל כשאת עובדת עם עצמך על העוגות, אוקיי? עכשיו את כבר עם ילד, אז את כבר לא רק אריאל, נכון. אוקיי? את לא רק עם עצמך, את כן צריכה להסתכל ולהבין רגע שנייה. יש את הדבר המתוק והמהמם הזה שנקרא ילד, שיש לו את הצרכים שלו, אני לא יכולה להתעלם מהצרכים שלו. אני לא יכולה... זה לא עובד. זה לא עובד, זה לא עובד. אני לא יכולה לשים את הצרכים שלו בצד, ולא רק זה שיש לו את הצרכים שלו, הצרכים שלו הם גם בראש. הם לפני הכל. נכון. הם לפני העסק, זה ברור, אבל גם הרבה פעמים הם לפנייך. נכון. אוקיי? ואני צריכה לקחת את זה בחשבון ולהבין, יש לי עכשיו ילד קטן, הצרכים שלו זה בראש, עכשיו שאר הדברים. לא כל האימהות ככה, וזה גם בסדר. כן, אין לי ביקורת לא לכאן ולא לכאן, אני רק אומרת, זה המצב. ואז אני לא יכולה להגיד, אוקיי, אני אשים בצד את זה שיש לי ילד. ואני אעשה עוגות. יפה. ואני אקח על עצמי 4 עוגות לסוף שבוע. שבח מוכר. לא 4. הלוואי 4 עוגות לסוף שבוע, אתם מזמנת לי פשוט. לא 4. 3. אוקיי? עכשיו, אם אני אומרת, יש לך קילומטראז' של 10 שנים בתחום, ואת מתקתקת, ואת יודעת שאין לך בלטעמים, אוקיי? וזה עוגות פשוטות וזה, אני אומרת, יאללה, סבבה. אוקיי? אבל כשאין לנו עדיין את הדבר הזה, אז מה חסר לנו בעצם בשביל לצלוח את האירוע הזה? הביטחון שלך. ולמה את ניגשת למבחנים כשזה קטן עלייך ויוצאת ומבלה וזה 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 ועוברת על החומר יום לפני? כי אני יודעת שאני אצליח. שזה מספיק לי, אני יודעת שזה את יודעת שזה מספיק לך. ויש לך ביטחון בזה שאת יודעת את החומר. כן, אבל יש לי 30 ומשהו שנה של לחיות בצורה הזו של הניסיון הוכיח את עצמו. מכיתה א' שמגיעים למבחן ואני לומדת בבוקר ועד התואר. יפה. עד המבחן הלשכה, שבמקום ללמוד חצי שנה למדתי, לא יודעת, שלא ירגו אותי, כן, אבל 3 שבועות אולי במצטבר. ומה שונה בעוגות? מאיזו בחינה? למה בעוגות זה לא הולך? למה בעוגות את לא יכולה לצאת לבלות לטטטה? עזבי לצאת לבלות. כן. למשוך את זה עד הרגע האחרון, ולעשות את זה בשנייה האחרונה, את העוגה. כי משהו תמיד מתפקשש, זה לא מצליח, זה לא עובד. למה? כי אני לא מספיק מקצועית. זה בדיוק העניין, את מבינה? עכשיו, למה אני אומרת לך את זה? לא בשביל לשים לך את זה טרח בפרצוף, בסדר? כשאני התחלתי ללמד, את יודעת שבדיוק לפני יומיים מישהי שלחה לי סרטון מהדרכה שעשיתי ב-2016, אני 2016 או 2017 בדיוק סיימתי את התואר. כן. סיימתי את התואר, היא שלחה לי הקלטה
היא לא שלחה בקבוצה את ההקלטה, היא שלחה? לא, שלחה רק את התמונה של העוגה. אני אראה לך אחר כך את ההקלטה. היא שלחה לי הקלטה, אני זוכרת את ההדרכה הזאת ככל כך סיוטית בשבילי, שאני לא רציתי לחזור לרגע הזה, באמת. זה היה מזעזע בשבילי, זאת הייתה הדרכה, כבר כן הייתי קצת מוכרת, לא הייתי מאוד מוכרת, אבל כבר כן הכירו אותי. זה היה אחרי שזכיתי בתחרות בארץ ותחרות בארצות הברית, וכבר כן הייתי מוכרת בתחום, אבל לא מאוד מאוד. וזאת הייתה הדרכה בחדר סדנאות, שהיה ככה כיסאות מסודר, והיה שולחן שלי עם ההדגמה. וליד, כאילו היה את השולחן שלי והייתה דלת, אוקיי? וזה היה הדרכות כזה, נגמרת הדרכה, נכנסת הדרכה הבאה. וההדרכה הבאה שהייתה אמורה להיות, אני לא אגיד מי ומה, כי אני לא רוצה לשון הרע חלילה, אבל ההדרכה הבאה שהייתה אמורה להיות, זאת שבעצם הייתה, לא זאת שהעבירה אותה, אבל זאת שהייתה אחראית על זאת שהעבירה אותה, פשוט עמדה בכניסה להדרכה הזאת, עם הדלת פתוחה, עם כל הבנות שרוצות להיכנס להדרכה הבאה, כשהדלת פתוחה, ומצועקות ומברברות ומדברות על האבדה, ואני בתוך החדר מנסה להעביר את ההדרכה, ובתוך החדר שלי הבנות מתעצבנות על זה שהן לא שומעות, כי היא עם הדלת פתוחה, ומתעצבנות עליה שתסגור את הדלת, והיה שם פשוט מזעזע, ואני הייתי אחרי 4 ימים ולילות ללא שינה, היה לי איזה פרויקט מטורף וזה, ובאתי עייפה, וזה כולה היה מבחינתי לעשות חד קרן, אפילו לא ציפיתי את ההוגה, זה היה להראות איך אני שמה קרן, אוזניים, עיניים, כאילו ההוגה הכי דבילית בעולם, כאילו, בסדר? לא מזלזלת, אבל הדבר הכי פשוט בעולם, בסך הכל לעשות קרן, אוזניים, עיניים, ועמדתי שם, והייתי במצוקה כזאת, שבאמת רק רציתי שעכשיו יהיה בור באדמה, שיקח אותי משם, ואז, אני אפילו לא זכרתי את זה, הגוף שלי מגן עליי, וכאילו מחק לי את האירוע הזה מהזיכרון, אבל כשצפיתי עכשיו בהקלטה, שמעתי את עצמי אומרת, פשוט הסברתי וזה, וראיתי שאני כזה מראה איך לעשות את הקרן, ותוך כדי אני שותקת, אני בשתיקה שמאוד לא מאפיינת אותי, אוקיי? פשוט מראה, אבל לא מדברת תוך כדי. ואז שומעים רעש כזה ברקע. המולה. לא המולה, אבל שומעים רחש בחש כזה ברקע, ואז אמרתי משהו שעכשיו אני אומרת לך שאני אמרתי את זה, את לא תאמיני שקרין אמרה את זה, אוקיי? ואז אמרתי, תקשיבו, אני אחרי כמה לילות מאוד קשים שלא ישנתי בהם, אני עייפה בטירוף, אני נורא רוצה להעביר את ההדרכה ולתת לכם את המקסימום, ואני חייבת שתעזרו לי ותהיו בשקט. זאת האמת המצערת, אבל זאת האמת. באמת, ככה אמרתי. את רואה עכשיו את קרין אומרת דבר כזה? לא. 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 בטח לא בהדרכה עם אנשים שאת לא מכירה. מבינה, יושבות איזה 40 בנות בחדר, ואני פשוט אמרתי להן ככה. לא, היום הדיקטטורית, מה זאת אומרת? היום זה משתיקה את עכשיו יש לי כפתור. יש לי כפתור, וכשאין כפתור דיקטטורה, ראינו אותך גם בלייב עושה את זה, אין יותר משחקים. יש לי כפתור. שם לא היה לי את הכפתור. ופשוט עמדתי ככה חשופה, והסתכלתי על עצמי, שאז בחוויה של אז יצאתי מהחדר והייתי בזוועה. הייתי בזוועה, ואני כן אספר לך שמישהו בתחום כבר אז זיהה, כאילו, והוא הכיר אותי שנים לפני כן, וזהו, הוא תפס את אותה בחורה ואמר לה, אני חושב שכדאי לך ללכת להתנצל, כי את תצטערי על זה בעתיד. איזה היא שעמדה בדלת? כן, זאת שעמדה בדלת ועשתה את כל הבלגן הזה. ואז הוא אמר לה, את לא יודעת מי, אבל את תצטערי על זה בעתיד. ואני יצאתי משם, ילדה, באמת, הרגשתי ילדה נבוכה, הרגשתי זוועה, ויצאתי משם, ואז אמרתי, וואי, הוא תפס אותי, הוא אמר לי, איך היה לך? אמרתי, היה לי זוועה, כאילו היה לי מזעזע, הוא ראה את המצוקה שלי וזה, ואז הוא אמר לה את זה, והיא באה אליי וביקשה סליחה ונתנה לי מתנה, ואני בכוונה לא אומרת בי זאת, לא חשוב.
ואמרתי לו, מה הסיפור? אז הוא אמר לי, אני הסברתי לה. אז הוא אמר, מה הסברת לה? מי אני בכלל? מה אני עושה לי? אמרתי לה שעוד כמה שנים היא תבין למה היא הייתה צריכה להתנצל. אמרתי לו, טוב, סבבה, וכאילו, מחקתי את האירוע הזה מהחיים שלי. ועכשיו כשהסתכלתי אמרתי לעצמי, וואי, איזו אמיצה הייתי. גם לבוא ולהגיד ככה, הכי חשופה שיש, הכי זה, ולמדתי מהאירוע הזה מלא, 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 מלא. ולמה אני אומרת את זה? כי כשאני יצאתי מהאירוע הזה, זה לא היה בקורבנות של, אם היא לא הייתה עושה לי את זה, אז ככה, אז ככה. אמרתי לעצמי, איך אני הייתי צריכה לנהוג בשביל שזה לא יקרה? בשביל לתת לתלמידות שלי את המקסימום, לא לתת לכל ההפרעות האלה מקום, כי מי שמבחוץ מפריע לי, מן הסתם הוא לא... הוא לא פונקציה, הוא לא מעניין. כן, הוא לא מעניין. לא בקטע של הוא כבן אדם לא מעניין, אבל הוא לא הלקוח שלי, אני לא חייבת לו דין וחשבון. כאילו, אוקיי? אני צריכה לייצר לעצמי את התנאים האופטימליים בשביל שאני אוכל לפרוץ, אוקיי? בשביל שאני אוכל להביא את עצמי במקסימום. ולמה אני דרך את הדוגמה הזאת? כי אני באמת אומרת, יש את כל הדברים שקורים מסביב, בסדר? תירוצים, אני קוראת לזה, יש מפה עד להודעה חדשה. נכון. ותמיד אני מסתכלת ואני אומרת, אוקיי, מה אני צריכה לעשות בשביל לאפשר לזה לקרות? אוקיי, למשל, אם אני לוקחת את הדוגמה של הילד, ואני אף פעם לא הבאת אותו בתור תירוץ, אז אני בכוונה מביאה אותו, אוקיי, ולא דברים אחרים. מה אני צריכה לעשות? יש לי ילד, זה עובדה. אוקיי, אין לי מה לעשות. אי אפשר להיפטר מזה. זה סבתא שלי אומרת, ילדים זה לכל החיים. בהחלט. יש לי אותה. אני רוצה לעשות עוגה, מה אני צריכה לעשות בשביל שזה יקרה? האם זה אומר בייביסיטר, האם זה אומר לבקש מאמא שלי, האם זה... אני צריכה פתרון לדבר הזה בשביל שהראש שלי יהיה פנוי במה שאני רוצה לעשות בעבודה. אוקיי? את יודעת טוב מאוד שכשיש לי לייב שואו, יש מישהו ששומר לי על הילדים. כן. אוקיי? אני ממש לא מתיימרת להיות בלבוסטה שגם עושה לייב שואו, גם עושה עוגה, גם זה, גם זה. לא. כשאני עושה עוגה, יש לי מישהו עם הילדים שלי. אוקיי? כי זה מרגיע אותי, אני יודעת שהם בידיים טובות, אני יכולה עכשיו לעבוד. אז אותו דבר לגבייך. התנור עושה לך בעיות? בואי נפתור את זה. פעם אחת עשה בעיות, סבבה, ניתן לו עוד הזדמנות. פעם שנייה עשה בעיות, סבבה. פעם שלישית, זהו, צריך תנור חדש. אוקיי? ולקבל החלטות, חותכות. כאילו, אין מצב שתנור עכשיו עושה לי בעיות. תנור עושה לי בעיות. קדימה, אפשר לתקן אותו, סבבה, לא, אי אפשר לתקן אותו, קדימה, הלאה. מינימום הפרעות נקרא לזה, אוקיי? אמרת שמה שחסר לך, שאת לא מספיק מקצועי. נכון. יש לך קורסים. נכון. ועם כל הצניעות יש לך את הקורסים הכי טובים שיש היום בשוק. נכון. בסדר? נכון. הכי טובים שיש היום בשוק. מה גורם לך לא לפתוח אותם ולעשות אותם? שאלת השאלות. אני באמת לא יודעת. אני לא מצליחה... אני יכולה להגיד את זה למצוא את הזמן. אבל זה לא שאני לא מוצאת את הזמן. כי כשיש זמן, אפילו עם חצי שעה פנויה, אני עושה דברים אחרים במקום לפתוח עכשיו קורס. כאילו, אם זה, לא יודעת אם זה לא בראש סדרי עדיפויות אולי, או... לא יודעת, במקור, אוקיי, בוא נגיד, במקור זה בא ממקום של אני לא רוצה סתם להשתמש, לעשות חומרי גלם, לעשות עוגה שתלך לפח וחבל, ואני רוצה למכור את העוגות האלה ושתהיה לי הזמנה, חיכית לזה. חבלים. כל החבלים. כל החבלים. וכשתהיה לי הזמנה, אז אני אעשה את העוגות. וזה לא קורה. כי מה הסיכוי שמישהו עכשיו ירצה בדיוק את העוגה, גם כשאת מנסה לדחוף את העוגה, והכי אלגנטיות והכי סבבה, וניסיתי ועשיתי את זה מאוד יפה ומאוד חמוד, איכשהו בסוף אמרו לי, כן, אבל לא בדיוק כזה, כי זה לא בדיוק יושב לי, אז אני יכולה לקחת כזה אלמנט מפה, אלמנט משם, אבל אני לא באמת אגיע לעשות את כל העוגה. עכשיו, אני לא באמת צריכה להגיד את כל העוגה לצורך העניין, אני לא צריכה לדעת לעשות עוגה גבוהה, אני יודעת לעשות עוגה גבוהה. אבל כן נגיד לעשות את הדמויות.
או כן לעשות את המבנה, אפילו אם זה על דמות אחרת, זאת אומרת, כן להיכנס. אני לא, אז אמרתי, גם כשאני מנטרלת עכשיו את העניין הזה, ואמרתי, אוקיי, היום אני לא במקום שחבל לי, גם ככה אני עוד חודש וחצי נוסעת, ומה שאני לא אשתמש אני מעבירה הלאה, זה לפחות נושאים מזה משהו, נכון? אז אני לא מצליחה להכניס את זה אני יכולה לקום, להגיד לעצמי, השבוע אני מסיימת קורס, אני אומרת את זה כל הזמן. השבוע חולף, מתחיל שבוע חדש, לא פתחתי. מה זה יאפשר לך אם כן תעשי את זה? אם כן, תפני את הזמן ותעשי, הנה תראי, אצלי פה יש דברים שאף אחד לא קנה אותם. וזה כלום, זה אחרי שניפיתי וזרקתי. באמת הסתכלתי כשבאתי שיש הרבה פחות ממה שיש בדרך כלל. זרקתי מלא. תראה, אבל מה זה אף אחד לא קנה אותם? אנחנו על השולחן וזה בסוף את הקרקס. זה רק כקורס. הילדה היא כקורס. מייק זה אתגר פיסול. הוק זה של אריאלי. החסידות לדעתי גם היו אתגר. לא, היה הדרכה חינמית. אוקיי. והתערוכה. גם אני עשיתי יוגה לתערוכה. רק שאני לא יכולתי להריח את הבצק סוכר, כי הייתי זרקתי את זה לא פעם אחר כך, כי לא יכולתי לסבול את זה. אבל... אתה יודעת כמו מה זה נשמע? אכלו לי, שתו לי. יפה. נכון. ולמה אני אומרת לך את זה? כי עכשיו את פה, ואת עכשיו מסתכלת על קרין עמנואל של היום. אבל אם היית נכנסת אליי לסטודיו, לאותו סטודיו יפה שהיה לי בבינמי, היית רואה את אותו דבר. מלא עוגות שאף אחד לא קנה אותם. אוקיי. ולא הייתי קרין עמנואל של היום, ממש לא. ממש לא, אוקיי? למה עשיתי את זה? עשיתי את זה גם כדי לתרגל, ולהתקדם, ולהתאמן וללמוד. ועשיתי את זה כדי שכשאנשים באים אליי, אז יהיה להם את הוואו הזה. וחילקתי מלא. ועשיתי בזמנו עוגות לתצוגה לחלונות ראווה של חנויות אפייה. היה עוגות שלי בחלונות ראווה של חנויות אפייה. למה עשיתי את זה? להם זה מקדם את הבצק סוכר ואת הציוד ואת הכל וזה. אבל כשאני שמה את זה ושואלים, וואו, מי עשתה את זה? אפשר ללמוד אצלה? אז זה מביא אליי. אוקיי? והייתי מחדשת להם גם. אם הייתי באה ורואה שהעוגה הרסו אותה כי נגעו בה וזה, גם הייתי מחדשת להם ועושה להם חדש. אז נכון, מסכימה איתך. כל מה שיש פה עכשיו זה קורסים. אבל זה מה שיש פה עכשיו. אז אני אומרת, זה היה הדבר במקור. היום אני כבר לא שם, שיניתי את הפאזה, באמת המון דברים השתנו בפרספקטיבה בשנה האחרונה, ואני כבר לא שם. גם העוגות שהיום אני עושה, כשאני כבר עושה, גם אחרי שהחלטתי שאני לא עושה, אני עושה, הם לא בשביל הרווח. זאת אומרת, אני עושה אותם לחברים, למשפחה, לזה, בשביל לתרגל, בשביל לעשות, בשביל תיק העבודות. ברור לי שהסטיץ' שעשיתי לפני שבועיים, הוא לא הוגש של 250-300 שקל. ברור לי שלא, זה רק החומרי גלם אולי במחירים של היום. אבל אני עושה את זה בשביל לתרגל באמת. ואני באמת אמרתי, ואת זוכרת גם, יצאתי בהצהרה גם באקדמיה, אני עוצרת ואני לא לוקחת עוגות עד שאני מסיימת את הקורסים. ואני לא, משהו לא... בואי נשאל אותך ככה, בואי נחזור לסיפור של סטיץ', אוקיי? אוקיי. האם את כאריאל יכולת להוציא תוצאה טובה יותר? ברור. יופי. פי 100 יותר טובה. מה חסר היה לך כדי להוציא תוצאה טובה יותר? זמן וניסיון. יופי. זמן, כולנו מקבלים אותו שווה לא, גם הבנו שאני לא יעזור. זמן אני אקבל מלא, זה לא יעזור. אני אמצא מה לעשות פה שהוא לא העוגה. יפה. כולנו מקבלים את אותו זמן. אותם 24 שעות ביממה. לא יודעת, יש כאלה שנראה לי שיש להם 48, אבל לא יודעת. לא, אני אומרת לך, יש כאלה, את לא מכירה הארי פוטר, אז זה יעבור מעלייך הדוגמה הזו, אבל מחולל זמן שמאפשר לחזור אחורה לעשות יותר שיעורים, זה בדיוק זה. כן, כן. אז הזמן אין לנו מה לעשות איתו. ניסיון אבל, ניסיון, הרבה אנשים חושבים שזה רק פונקציה של כמה שנים אני בתחום. אבל יכולה להיות מישהי 10 שנים בתחום, והיא לא תגיע לרבע מהתוצאות של מישהי שהיא חודש בתחום. באמת אני אומרת לך. כי ניסיון זה לא רק כמה זמן אני בתחום, או כמה זמן אני כאילו במרינדה הזאת, אוקיי? זה גם מה אני עושה בזמן הזה שאני נמצאת בתחום.
וראינו באקדמיה הרבה דוגמאות של מה, כאלה בדיוק רציתי להגיד שאני רואה את זה, אני מטרפת מהבנות שמגיעות, פאק, מוציאות עוגות משוגעות, תוצרים מדהימים. מבינה? ולמה זה? כי הניסיון הוא לא בא רק מכמה זמן הן בתחום, אלא ממה הן עושות בזמן הזה. כמה הן מתרגלות, כמה הן לומדות, משם. אני יכולה להגיד לך על עצמי שכשאני נכנסתי לתחום, אז באמת לא היה לי הרבה מושג, כאילו גם בעיצוב עוגות לא היה לי הרבה מושג, אני חייבת להודות. עשיתי עוגות יפות, אבל כאילו עדיין הייתי מאוד מאוד בלמידה, ואז אני חשבתי, וכבר אני אומרת לך, מחשבה מוטעת לחלוטין, אבל זה באמת מה שאני חשבתי אז, שאם אני אלך לסדנאות מתקדמות, ואלמד לעשות דמויות ריאליסטיות, ודמויות ערומות עם כל האנטומיה והכל, אז אני אדע גם את הבסיס, כי בעצם אם אני לומדת משהו שהוא נורא נורא קשה, אז בטוח אני, כאילו הוא כולל בפנים גם את הבסיס. אבל זה לא ככה. זה לא ככה. הלכתי לסדנאות, ושוב ושוב ושוב, ובסדנה עצמה הצליח לי, אבל לא הצלחתי לשחזר את זה. בסדנה עצמה יצאו לי דמויות ריאליסטיות נהדרות, כי אני תלמידה מאוד טובה, אני יודעת להסתכל וליישם מיד, אוקיי? אבל כשהייתי צריכה לפרק את זה אחר כך ולעשות בבית לבד, זה לא עבד, זה פשוט לא עבד לי. ואז כשהחלטתי, אחרי התואר שלי, החלטתי לחזור לעסק ולהיות בזה לגמרי, אז אמרתי, רגע, אבל יש משהו בבסיס שהוא חסר לי. ואז היה לי את האומץ לשים שנייה את האגו שלי בצד, וללכת לסדנאות מתחילים. ממש ככה. הלכתי למאסטר שלי לדניס, ולמדתי אצלו בסדנאות מתחילים. ואז הלכתי וגם למדתי את הסדנאות המתקדמות. אבל כשלמדתי את הבסיס, פתאום זה נתן לי את היכולת באמת לפרוץ ולפרוח ולעשות כל מה שאני רוצה לבד. וזה גם מה שאני מביאה באקדמיה, את שיטת האומנות הפיסול ב5 שלבים. כי זה הבסיס. ברגע שיש לי את הבסיס, אז אני יכולה לפרוח. ולמה אני אומרת לך את זה? כי הקורסים, אם תיישמי אותם, זה ייתן לך את האפשרות לעשות את הדברים אחר כך בפועל, את העוגות שאת רוצה לקבל וזה, ברמה הרבה יותר גבוהה ממה שאת כרגע יכולה לעשות, אוקיי? ואם זה מה שיהיה לך מול העיניים, של אוקיי, כשאני אקבל הזמנה, אז אני אוכל לעשות אותו, למשל את סטיץ', שאני מסתכלת ואני אומרת, וואלה, זה הסטיץ' הכי יפה שיכולתי להוציא, אוקיי? גם אם זה לא הסטיץ' הכי יפה שיש בעולם, זה צריך להיות שאת שלמה איתו. שאת מסתכלת ואת אומרת, זה הכי יפה שאני יכולתי להוציא במסגרת הכלים כאילו שיש לי כרגע, אוקיי? אבל כרגע מה קורה? יש לך את הכלים בבוידם. מבינה? הם כאילו שלך. אבל הם לא שלך ממש, את מבינה? הם לא בידיים שלך. עכשיו, לפתוח קורס ותוך כדי עבודה ולחץ של זמן וזה וזה וזה, ללמוד זה נורא קשה. זה נורא קשה ללמוד תוך כדי שאת במשימה אחרת שהיא ביצוע. ומה שאני רוצה שנעשה זה את ההפרדה הזאת. אוקיי? פשוט הפרדה בין הלמידה, ההתמקצעות שלך בתחום, לבין העבודה עצמה. אם ניקח את התחום שלך של המשפטים, של העורכת דין, אם תוך כדי שאת לומדת לתואר, בשנה הראשונה את מקבלת גם עבודות של לכתוב מכתבים לאנשים וזה וזה וזה, ומתלמדת עליהם, זה לא היה נשמע לך הגיוני, נכון? לא. את מבינה? אז זה בדיוק אותו דבר, תני לעצמך את איך אני אגיד לך את זה? את יודעת, לי היה קטע, אז פותחת עוד סוגריים. לי היה קטע פעם, שהיה לי נורא קשה עם התחום הזה של העיצוב עוגות, כי זה תחום שהוא באמצע כזה. בקונדיטוריה מסתכלים על זה כנחות, כי זה לא קונדיטוריה עילית. נכון. זה כולה עוגה פחושה. נכון. טעימה ככל שתהיה, אבל זה עוגה פחושה. נכון. ובתחום האומנות מסתכלים על זה לא אומנות גבוהה, אלא עוגות. אז זה כאילו תחום
שכביכול הוא לא נחשב לא פה ולא פה. את מבינה? זה כאילו לא לבלוע, לא להקיא כזה. איזה תיאור, לא לבלוע, לא להקיא. אבל... לא מריח, לא מסריח. לא מריח, לא מסריח, בסדר. אבל זה כאילו לא לפה ולא לפה. זה לא אומנות גבוהה, וזה לא קונדיטוריה גבוהה. מבינה? זה כאילו באמצע כזה, מין יצור כליים כזה. כן, נכון. ולי כקרין היה נורא קשה עם זה, הרגשתי אנדרדוג. באמת. כאילו, גם לא למדתי אומנות בלימודים גבוהים, למדתי הנדסה בכלל בלימודים הגבוהים שלי. מבינה? למדתי אומנות בבית ספר ולמדתי ציור אצל צייר, אבל אין לי תואר באומנות, מבינה? תואר באומנות. אבל זה ישב עליו ותמיד הרגשתי כאילו שאין לדבר הזה את היוקרה שאני מנסה, או הייתי רוצה שיהיה לזה, מבינה? ואז זה גורם לנו איפשהו להפחית בערך של זה, מבינה? ואם את לוקחת את הדבר הזה בשתי ידיים, ואומרת, זה לא פחות מהתואר שלי כעורכת דין, אוקיי? אני מעצבת עוגות, ואני עורכת דין, ואני משקיעה בזה ובזה. את מבינה מה אני מנסה להגיד לך? שתתני לעצמך את הערכה לזה, בעצמך שאת תעריכי את זה בעצמך, ותאמיני בזה בעצמך, שזה שווה את זה, שזה שווה ערך לתואר שלך. כשאני עשיתי את זה עם התואר שלי כמהנדסת, שאנשים אומרים לי, נו, ומה את עושה עם התואר שלך כמהנדסת? את לא עושה עם זה כלום. את מהנדסת, את הולכת לעשות עוגות. היו אמרו לי משפטים כאלה. אבל זה בדיוק מה כשאני הגעתי אלייך, זה מה שאני אמרתי לך על עצמי. אותו דבר. אני לא יודעת אם את זוכרת. אמרתי לך, אני עורכת דין. מה עכשיו אני עושה עוגות? מה זה קשור? נכון. איך אני אבוא ואני אגיד להורים שלי, עכשיו אני מעצבת עוגות. ובאופן מפתיע, אגב, אמא שלי משוויצה בעוגות שלי הרבה יותר ממה שהיא משוויצה בתואר שלי, אבל בסדר. את מבינה? כי זה משהו שהוא יותר... גם אמא שלי. יותר קל להשוויץ איתו, אבל תראי איזה כמו עוגה בת שלי, אז תמיד תראי איזה מכתב הבת שלי כתבה, נכון. ולא. יפה. אז את מבינה? אז תקבלי את זה עם עצמך ותגידי לעצמך, תביני עם עצמך, זה לא פחות. זה לא שווה פחות. זה משהו שחשוב לי. איך אמרת? בואי נחזור לזה. עסק שמשמח הרבה אנשים. בואי, וולט דיסני. זה, וולט דיסני הוא יפה. נכון. עם המיקי מאוס שלו, עם האחבר הזה שלו, משמח מיליונים, אם לא מיליארדים. אוקיי? נכון. מאפשר לך לחיות את החיים שאת רוצה. את רוצה לעשות דברים בעלי משמעות שמשפיעים על חיים של אנשים, אוקיי? דרך העסק הזה, את יכולה לעשות דברים בעלי משמעות שמשפיעים על חיים של אנשים גם בתור עורכת דין, אבל את בוחרת לעשות את זה גם כמעצבת עוגות, אוקיי? אז תני לזה עם עצמך את המקום ותגידי, רגע, שנייה. בשביל לעשות את זה, אני חייבת להיות מקצועית. מבינה מה אני אומרת? את חייבת. ואז כשאת יושבת על התחת, ומתרגלת רק לשם התרגול, ומבזבזת קופסת סרצ'ינו שעולה היום 60 שקל לקילו, אולי טיפה יותר, כן. אז זה שכר לימוד. נכון. אוקיי? זה פשוט שכר לימוד. תוך כדי שאמרת את זה, חשבתי לעצמי שזה שכר לימוד, כשהשווית את זה לתואר, אז גיא כל הזמן אומר לי בבית, או לא לי, כל פעם שמישהו בא, ואני בדיוק עושה עוגה נגיד, ורואים שאני עושה עוגה, ואז הוא אומר, 5 שנים ב100,000 שקל שמתי לה על תואר, ובסוף היא עושה לי עוגות. שמתי 100,000 שקל על תואר. נכון. זה בדיוק העניין. נכון. אוקיי? וזה פשוט שכר לימוד. ואז עכשיו, מה זה שכר לימוד? כבר קנית את הקורסים. והקורסים לא זולים. נכון. זה לא הקורסים הזולים שיש בתחום. לא. אוקיי? כבר שמת את הכסף על שכר לימוד, זה כאילו שילמת לשנה באוניברסיטה, אבל את לא באה לשיעורים. אבל מבינה שאני אף פעם לא הולכת לשיעורים. בסדר, לא הולכת לשיעורים. את ניגשת למבחן? כן. יופי. אז את צריכה לגשת למבחן, אוקיי? והמבחן הוא להגיש את התוצר של הקורס, אוקיי? ואז את בונה לעצמך את הביטחון, ואת מגיעה לדקה ה-90 בביטחון שזה קטן עלייך. שזה פשוט קטן עלייך, באמת. ואז יבואו כל הבלת"מים בעולם, וכל הזה, ואת תעשי ברגע האחרון, אבל את תהיי בביטחון שהכל יהיה בסדר. אוקיי? שאין משהו עכשיו שיכול לקרות, ואת בקרייסס מטורף. יהיה בסדר. יש לך את הכלים, יש לך את הידע, יש לך.
אוקיי? הכל יהיה בסדר. ואז את תהיי במקום אחר. את יודעת, רשמתי לעצמי, אתן לך את הדוגמה הזאת, אז אני אתן לך אותה. כי אני חושבת שהיא פתאום כאילו תפיל לך אסימונים. אוקיי. קצת מתמטיקה. חשבון פשוט. מה זה מתמטיקה? כן, אני יודעת. לא משפטים. אני יודעת. ראיתי את החרדה בעיניים. לא בני גורן. חשבון פשוט. בסדר? ניסיון חיים אפילו, לא חשבון. אני צוחקת. יש לך כביש, מסלול אחד. בסדר? חד סטרי, מסלול אחד. אי אפשר לעקוף. אוקיי? את רוצה להגיע מנקודה א' לב' וזה רק על הכביש הזה. אוקיי. כמו בקיבוץ. כמו בקיבוץ, כן. בשביל להגיע מנקודה א' לב', באיזה מהירות את תיסעי? מה שהדרך מאפשרת. מה שהדרך מאפשרת. נגיד בכביש הזה מותר לנסוע 120. את רוצה להגיע הכי מהר מנקודה א' לנקודה ב', באיזה מהירות תיסעי? הכי מהר שאני יכולה. הכי מהר שאת יכולה. כן. נכון. שהדרך מאפשרת. יאללה, בואי נהיה סבבה, נהיה אנשי חוק. לא מבחינה חוקית, מבחינת הדרך מאפשרת. בואי, אני באה מאופנועים, אנחנו לא מדברות על זה, אבל... אני לא אעשה עכשיו 300 על כביש מתעכל. שהדרך, פיזית, מאפשרת. יפה, תודה. הדרך מאפשרת. את עדיין לא יודעת את זה, אבל לפנייך, מקדימה, יש רכב שנוסע על 60 קמ"ש. באיזה מהירות את יכולה לנסוע בשביל להגיע מנקודה א' לנקודה ב'? פחות מ-60 קמ"ש. כי אם תיסעי על 120 קמ"ש, מה יקרה? נכנס בו. את תיכנסי בו. זה ברור לך שאת תיכנסי בו. נכון. תהיה לך תאונה. נכון? אלא אם כן אני צריך לעקוף. אי אפשר, זאת אומרת, אין. את לא יכולה לעקוף. אין לעקוף. זה מה שאת עושה עכשיו, מלא תאונות בחיים שלך. את רוצה להיות שם, ברחוק, בגדול, בזה. את רואה את עצמך, עושה את העוגות המטורפות, הזה. אבל כרגע, יש לך מעצור. אוקיי? יש לך משהו שבולם אותך, שמושך אותך אחורה, אבל את אומרת, לא חשוב, אני אסתדר, אני אסע. את נכנסת פה על 120 קמ"ש. עכשיו שאת מדמיינת סיטואציות, את מצליחה להבין למה נתת לך את הדוגמה הזאת? לגמרי. לא חשוב, זה יהיה בסדר, נכנס בו, אז נכנסת בו. עכשיו, קורה מה שידעת שיקרה, אוקיי? אין פה הפתעה, אוקיי? ועכשיו, מה העניין? את בן אדם אינטליגנטי, את כאילו יודעת, ואני רוצה להגיד לך, לפעמים, אריאל, את לא רואה את הסכנה? את לא רואה שאת צריכה שנייה לבלום? את כאילו, לא, טרח, נכנסת בו. שאני אומרת לך את זה באהבה, את יודעת שזה 100% באהבה. ואז אני אומרת לך לפעמים, למה אני נותנת לך לפעמים להיכנס, את יודעת? כדי שאני אלמד. נכון, כי אם את לא תלמדי בעצמך, את לא מהאנשים שיקשיבו. לא. יופי. אם אני אגיד לך, זהירות אריאל, אני אשים לך שלט ענק, זהירות אריאל, יש פה רכב שנוסע על 60 קמ"ש, תאתי. האם את תאתי? כנראה שלא תאתי. אז אני נותנת לך להיכנס בו. אז נכנסת בו פעם אחת, ופעם שנייה, ופעם שלישית, ועכשיו אני שמה לך את זה שנייה על השולחן, ואומרת לך, אריאלוש, בואי שנייה נוריד את הרגל מהגז. בסדר? נוריד את הרגל מהגז, נחזור שנייה לבסיס, אוקיי? נחזק את הבסיס בצורה כזאת, שאת תוכלי לשים את הרגל על הגז ויהיה בסדר, אוקיי? ומשהו יקרה, הרכב הזה יזוז משם, לא, משהו יקרה, השגחה עליונה, אוקיי? משהו יקרה, אבל בשביל שאנחנו לא כל פעם נעשה תאונות חזיתיות, אז אנחנו צריכות שנייה לחזור לבסיס. לחזק את הביטחון שלך, במקצועיות שלך, לתת למקצוע הזה את היוקרה שמגיעה לו בדיוק כמו עורכת דין, בדיוק כמו מהנדסת מהטכניון, אותו דבר, אוקיי? אותו דבר. כשאני מספרת שאני מהנדסת מהטכניון זה לא בשביל להרים, לא, זה, כי זה חלק ממי שאני, אוקיי? זה חלק מהראש האנליטי שלי, זה חלק ממי שאני, כן, אבל האם אני עושה עם זה משהו? לא. זה למה ככה? את מתכננת עוגות משוגעות, זה לא נכון. כן. זה לא נכון. כן. את עושה פרויקטים, פשוט במקום בגדול, אז הם... כן, אבל... כן, אבל. וברגע שאת בעצמך תקבלי את זה, שיהיו בלת"מים תמיד. שאת בן אדם של הרגע האחרון, זה לא הולך להשתנות. שאת בלגניסטית כנראה קצת, זה לא הולך להשתנות. אוקיי? יש דברים שהם לא הולכים להשתנות. מה כן יכול להשתנות?
זה ההסתכלות שלך על הדברים. להגיד, אוקיי, אני בן אדם של הרגע האחרון, אני בלגניסטית, אבל אני מתפקדת פצצה תחת מצבי לחץ, אני פותרת את הבעיות, אוקיי? ובשביל שאני אוכל לתפקד תחת מצבי לחץ ובאמת לפתור את הבעיות בצורה הטובה ביותר, אני צריכה להרגיש ביטחון במקצועיות שלי. וזה מה שאת הולכת לתרגל עכשיו, לקחת את המשימה הזאת של להטמיע מיומנות חדשה, אוקיי? להטמיע את הדבר הזה, למשל אני יכולה לספר לך על עצמי, אני נורא רוצה ליצור יותר תוכן וזה וזה וזה, אוקיי. וכל פעם, גם שיתפתי את זה באינסטגרם לא מזמן, כל פעם שאני באה לצלם סרטון, אני מסתכלת על עצמי ו1000 תירוצים. את לא מאופרת, את לא מסורקת, את לא ככה, את לא פה, את לא שם, אין לך, המיקרופון לא עלייך, לא שומעים טוב, התאורה לא טוב, 1000 תירוצים. ואז אמרתי לעצמי, אני עכשיו, בחודשים הקרובים, לא הולכת להתאבד על כל סרטון שיהיה מושלם, ממש לא. אני הולכת לתרגל את המיומנות הזאת, של לפתוח מצלמה ולצלם. שיש לי משהו להגיד, לפתוח מצלמה ולצלם. גם אם אני לא אעלה את זה. אבל לפתוח מצלמה ולצלם. וזה מה שאת הולכת לתרגל, את המיומנות הזאת. את לא הולכת להפסיד שום אתגר פיסול. כי זה בסך הכל 3 שעות. בסדר? אני צוחקת כי יש עכשיו אתגר פיסול שאני הולכת להפסיד. אבל למה? למה? כי את עשה? לא, כי יש לי עוגה. את מבינה? אבל היא לא מטורפת. כאילו היא לא... יופי, אז אם היא לא מטורפת, אז תעשי... היא הייתה מאוד מטורפת, אבל כנראה לא תהיה. בייביסיטר לעוד 3 שעות, תשלימי אותו אחר כך. ברגע שאת אומרת, טוב, התירוצים לא תופסים אצלי מקום, אלא אני הולכת לעשות את זה, אני הולכת לעשות את הקורסים שיש לי. יש לך מספיק איפה ללמוד. יש לי המון איפה ללמוד, יש לי יותר מדי. תצחקי, תשאלי את בוריס מה שאלתי אותו לפני שהתחלנו. מה? נו, מתי אתם משחררים כבר את הקורס של אמסטרדם? כאילו שאת תרוצי לעשות אותו. לא, אבל אני רוצה לקנות אותו במחיר השקה, כי אחר כך אני אקנה אותו במחיר מלא. נו מה, אני לא יודעת מה יש לי לעשות. אל תדאגי, זה עתדי. את מבינה את הסריטה? אני מבינה, ברור, אני מכירה את הסריטה. עומק, העמק שיש פה. שבר הסורי אפריקני עובר כאן בדבר הזה. אז את יודעת מה? הקורס של אמסטרדם זה בדיוק הדוגמה של איפה את רוצה להיות ואת רואה את עצמך שם, ולגשר על הפער בין איפה את נמצאת היום לבין איפה את רוצה להיות, אוקיי? זה בדיוק מה שסיפרת לך על עצמי, שאמרתי על עצמי, אני אלמד דמות ריאליסטית, זה, כשאני בינינו, לא היה לי ביטחון עדיין לעשות דמויות ברמה של הספרינט, של דובי. כאילו, ידעתי שאני יכולה, אבל זה היה לוקח לי 3-4 שעות לעשות דמות כזאת, שהיום אני עושה אותה ברבע שעה. אגב, זה גם אחת הבעיות שלי, שאני באמת נורא איטית. כי אין לך עדיין ביטחון. בטכניקה, זה יבוא רק אם את תקבלי את זה, שזה מקצוע. זה פשוט מקצוע, ואת הולכת להתמקצע בו, ולהיות תותחית בו. ככה אני עשיתי עם עצמי. אני אמרתי לך גם לפני שהתחלנו את הפודקאסט, אני הולכת לתת בפודקאסט שקוראת לו 180 מעלות, זה נשמע לפעמים דברים שכאילו אנשים, הדבר האחרון שאנשים יעשו, לקנות בצק פיסולי, הבצק הכי יקר שיש בשוק, להתאמן עליו, לזרוק לפח רק בשביל אימונים וזה וזה וזה, בשביל שכשתבוא לי הזמנה אני יהיה לי מספיק ביטחון. נגלה לך סוד? מעטות המעצבות שעושות את זה. מעט מאוד מעצבות קונות קורס בשביל ליישם את הקורס כמו שהוא. מעט מאוד מעצבות, את תבואי אליהם הביתה ואת תראי מלא פסלים שהם ישבו והתאמנו עם עצמן, לא הלכו לסדנאות, כי ללכת לסדנה זה גם חוויה, זה גם חלק מהחוויה וזה משהו אחר. זה הפאן שיש. בדיוק, זה משהו אחר. אלא אם כן את נכנסת לבנות מהאקדמיה הביתה, ואז יש מצב שאת תראי. נכון, אבל, וגם שם אני הרבה מתמרצת, נקרא לזה, נכון. בשביל שזה יקרה. נכון. אוקיי? כי הרבה פעמים אנחנו, כבני אדם, זה לא הדבר הראשון שנעשה. יאללה, אני אשב ללמוד. בדיוק, יש לי עכשיו חצי שעה לנוח, אני לא עכשיו הולכת על בצק סוכר, אני אשב מול הטלוויזיה ומחק את המוח, כי אני צריכה לנוח רגע. בדיוק. שזה מטריף אותי, אגב, מטריף אותי, אבל...
אז כשאת רוצה למחוק את המוח, אז את יודעת, אני קוראת לזה לשרוף תאים אפורים. לפעמים אני אומרת לו, בוא שים לנו משהו מטומטם, אני רוצה בהגדרה... להרגיש את האינטליגנציה יורדת. כן, אני רוצה בהגדרה סדרה מטומטמת. כן, זה קורה לי לפעמים, אבל אני אתן לך דוגמה, למשל, אתמול זה קרה לי, הרגשתי כאילו עמוסה בטירוף, ברור זה היה במילואים, וזה, והילדים, וזה, והיה לי שעתיים שידעתי, טוב, יאללה, יש לי שעתיים עכשיו, אני יכולה או לעבוד או לעשות משהו אחר, ואמרתי, טוב, אני לא אספיק לעשות הסתכלתי על המשימות שלי, טוב, זה אני לא אספיק לעשות, זה אני לא אספיק לעשות, זה אני לא אספיק לעשות, מה כן? לקחתי בריסטול וצבעי מים, ועשיתי חלק מהתפאורה ליום הולדת של אריאל. באמת, משהו שיכולתי לתת גם למישהי אחרת לעשות. משהו שיכולתי להוריד מעצמי, אבל הייתי צריכה שנייה לנקות את עצמי, ואמרתי, יאללה, אז אני לא עכשיו אשב לכתוב דף נחיתה, שזה דורש ממני הרבה יותר. אני אשב עם עצמי, אני אתן לעצמי את השקט הזה, אני אעשה. אגב, אתגר פיסול זה יכול להיות הפסקה לגמרי בשבילך. כאילו, אם לא תסתכלי על זה כמשהו כבד, מבינה? אלא, אוקיי, יאללה, אני אשב עכשיו לעשות אתגר פיסול בפן. זה לא צריך לצאת מושלם. את חייבת שיצא מושלם? כן. למה? מה יקרה אם לא יצא? אני לא יודעת, זה משהו, זה הסיבות שאני נורא איטית. זה המקום הזה שאני יכולה לעשות את אותו דבר. החד קרן, את יודעת כמה פעמים עשיתי את הקרן הזאת? את יודעת כמה פעמים, ובסוף היא לא הייתה מושלמת, אבל זה טמטם אותי, אמרתי די. כאילו הצלחתי להביא את עצמי למצב שאני אומרת, אוקיי, אני אוהבת את הצורה, אני אוהבת את הפסים, יש לי פה איזה זווית, לא, אין לי כוח, די. מאוד קשה לי להגיע למקום הזה. וגם בזה, אחרי שעשיתי אותה, לא יודעת, לפחות 10 פעמים. תגידי, מושלם זה משהו שיכול לצאת על הפעם הראשונה? לא יודעת, אולי יש כאלה שכן, לא יודעת. כשלמדת נהיגה בפעם הראשונה, נכנסת למורה נהיגה שלך לרכב, נכנסת וישר נסע? האמת שכן. כן? זו דוגמה לא טובה. באמת? כן. מתתי מפחד. וואי, לא, אני ישר... נו, אז תני לנו, בואי ניקח דוגמה אחרת. פעם ראשונה שבאת להניק, ישר טרח חבר? וואי, לי, בחרת את דוגמה הכי... לא. מה זה לא? כן, זה פשוט היה כרוך בסבל בלתי נדלה, כן? זה פשוט סבל, עינוי. אוקיי. עד שזה... ונהיה יונק על. כן. נו. הוא תמיד היה יונק על, אני לא הייתי מניקתה, זאת הייתה הבעיה. אני לא הייתי שם, את מדברת על 120-60, אז הוא היה 120, אני הייתי ה-60, זאת הייתה הבעיה. הוא כבר שם, אני שמה רגע. אז את מבינה? אבל זה לא יכול להיות מושלם. אין שום דבר שהוא יכול להיות מושלם על הפעם הראשונה. אפילו הדוגמה של הנהיגה, אין דבר כזה מושלם. לא, לא מושלם. זה לא יכול להיות שלא, מושלם. אבל היה לי את הביטחון, זה כן. אוקיי. לא עליתי ונסעתי, סבבה. אוקיי, אז היה לך את הביטחון. עכשיו, יש לך הזמנה, יש לך של עוגות, יש לך את אותו ביטחון? לא. יופי. ממש לא. מה ייתן לך את הביטחון הזה? תרגול. ברור לי שתרגול. זה רק זה. זה אך ורק זה. את יודעת שלי היה, אני חשבתי שיש לי פחד מקהל, הייתי בטוחה שיש לי. ולא הייתי מצביעה בכיתה. באמת, המורה הייתה שואלת שאלה, גם אם הייתי יודעת את התשובה, לא הייתי מצביעה. קטע. גם אם המורה לא הייתה פונה אליי, כי היא הייתה יודעת שאני כאילו... איזה קטע? לא הייתי, גם אם הייתי יודעת, והייתי הכי חנונית בכיתה, כן, התעודה שלי תמיד הייתה פרפקט, לא הייתי מצביעה בחיים. ואז בכיתה י' עברתי בית ספר אחר, בית ספר תפן, זה בית ספר כזה פתוח, והכל שם כזה צ'יל. והמורה למתמטיקה, המורה של 3 יחידות מתמטיקה, יצאה לחופשת לידה, ולא הייתה מורה שתחליף אותה. המורה המובילה של 5 יחידות וזה הייתה עמוסה, וזה לא היה מי שיחליף אותה. וכמעט כל התלמידים בכיתה הזאת היו תלמידים שלי בפרטי גם. זה שכבה מתחתיי. של זה, ניסיתי להבין. כן, כן, שכבה מתחתיי, וכמעט כולם ב3 יחידות האלה היו תלמידים שלי פרטיים. כן. והמורה למתמטיקה באה אליי, גלינה, רוסיה כזאת, מהממת, סופר קשוחה,
תפסה אותי יום אחד בהפסקה ואמרה לי, קרין, תקשיבי, היא יצאה חופשת לידה, אין לנו מורה, אני רוצה שאת תיכנסי ללמד. אז אמרתי לה, זה לא יקרה, יש לי פחד במה. אז היא אמרה לי, אין לך כלום, את תיכנסי ללמד. ככה, סובייטי. ולא הייתה לי ברירה, ונכנסתי לשיעור ולימדתי, ופתאום ראיתי שיש לי ביטחון, ואני מלמדת וזה וזה וזה, ואז אמרתי לה, איך עשית את זה? כאילו, מה? אז היא אמרה לי, אין לך פחד במה, פשוט, יש לך ביטחון בחומר. את יודעת שאת יודעת את זה, את יודעת שאין שאלה שישאלו אותך שאת לא תדעי לענות עליה, אין לך את החשש הזה שיתקילו אותך, שישאלו אותך משהו שאת לא תדעי לענות, אז יש לך ביטחון. ככה זה גם בעוגות. ככה זה בכל דבר. יהיה לך את הביטחון שאי אפשר להתקיל אותך, שאת יודעת לעשות את זה, יהיה לך ביטחון. אז תוך כדי שאת אומרת לי את זה, אני מנסה לחשוב מאיזה סיטואציה בחיים שלי אני מכירה את הלהכיר מקבר טו קבר, כאילו בשביל שלא יתקילו אותי. אני מנסה להגיד, איפה זה שלי? זה יושב לי בתיקים בבית משפט. שאם את מכירה את התיק, ואת מכירה את הראיות, ואת מכירה את החומר, אי אפשר להפתיע אותך. אי אפשר להפתיע אותך. את מבינה? ובבית משפט יש לי ביטחון, כאילו... יפה, כי את מכירה את החומר. אז זה בדיוק אותו דבר. אותי היום בעוגות אי אפשר להתקיל. להגיד לך שאת קרין של אז אי אפשר היה להתקיל, ההיא שסיפרתי בתחילת ההקלטה הזאת, שסיפרתי לך שעמדתי שם וזה, אי אפשר היה להתקיל אותי? בטח שאפשר היה להתקיל אותי. הקושי שלי אז לא היה עם ההתקלה, כן? אבל בואי, כולה עשיתי קרן ואוזניים. אי אפשר היה להתקיל אותי ברמה הזאת, כן? אבל אפשר היה להתקיל אותי בדברים יותר מורכבים, בדברים אחרים. כן, לגמרי. והיום אני יודעת שלא, אי אפשר להתקיל אותי, בגלל זה גם יש לי את הביטחון גם לקבל הזמנות בדקה ה-90. יש לי, אני לא אעשה את זה תמיד, כי יש לי לפעמים מכוניות נוסעות קצת יותר לאט ממני, מלפניי, כן? אבל זה משהו שעבדתי עליו הרבה זמן. וזה מה שאני רוצה שתקחי היום. לא לסדר את זה בלוז, כי אם תכתבי את זה בלוז ולא תפתחי את היומן ולא תעשי את זה ובסוף תבחרי בנטפליקס, אז זה לא יעזור אני אגיד לך שאת צריכה לעשות את זה. ושאני אבטיח מתנות ופרסים מפה עד הודעה חדשה, זה לא יעזור. כי זה לא רק לסמן וי על הקורס. זה ללמוד. כן. זה לשבת על התחת וללמוד. ולשים שנייה זה לא לשים את החלומות בצד לגמרי, זה להבין שאני אגיע לאן שאני רוצה. השאלה היא באיזה מהירות אני צריכה לנסוע עכשיו בשביל באמת להגיע אל היעד ולא לעשות תאונה, אוקיי? יכול להיות שאני צריכה להוריד את הקצב בשביל באמת להגיע לשם בסוף. וזה מה שאנחנו צריכות לעשות עכשיו. רק להוריד שנייה את הרגל מהגז בשביל להגיע. אז לא נגיע עוד חודש, אולי נגיע עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 3, אבל נגיע. זה הכל, זה מה שאני רוצה שיהיה לך. באמת. להוריד את הרגל מהגז ותקבלי את זה, זה בסדר. זה בסדר. כאילו, זה לא שאת לא תשיגי את זה, להפך. זה מה שמבטיח את זה שתשיגי את זה. מבינה מה אני מתכוונת? כן. אם אני כקרין הייתי ממשיכה להתאבד על דמויות אנושיות ריאליסטיות ושם, לא הייתי מגיעה לשום מקום, כי זה לא מחזק את הביטחון, זה לא בונה ביטחון, זה לא כלום, זה סתם, זה להפך, מוריד את הביטחון. שאת לומדת עוד ועוד ועוד ועוד, ובסוף לא מצליחה ליישם את זה לבד בבית. איך את? חושבת, אני רואה שאת במחשבות. כן. כי את יודעת, את מתחילה להשליך את זה גם, זו לא המטרה, כן, אבל אני מתחילה להשליך את זה על כל מיני דברים בחיים, לא רק על העוגות. אני מנסה לבדוק את עצמי, פתאום אני מבדק את עצמי בכל מיני סיטואציות, אבל כן, לגמרי חושבת. מנסה לחשוב איך אני לוקחת איתי מצג סוכר, סתומרי, תרגל, אני אקנה שם חדש, חשבת הכל. את קונה שם חדש, וזה בסדר. קונה שם חדש, ברור. וזה בסדר. ואת הזמן שיש לך עכשיו פה, את מנצלת כן, להתארגן, לנסוע לנסיעה הזאת רגועה, ובכיף ובצ'ילו, וכשיש לך זמן פנוי. את שמה לעצמך את המטרה הזאת מול העיניים, תכתבי לך על דף מה המטרה. המטרה, לעשות דברים בעלי משמעות שמשפיעים על אחרים, להיות, איך כתבת, רוצה להיות בעלת שם מוכר. זה מה שאת רוצה.
תבני את אריאל איזה יופן. היבריס, פתאום אני חושבת, איזה יוהרה זה להגיד רוצה להיות שם מוכר. למה? אני התחלתי ואמרתי, אני רוצה להיות מספר 1 בארץ. כשהיו כבר מספר 1 בארץ, ו2 ו3 היו. אז מה? אם את לא בהתנסות, דבר אחרון ואז אנחנו זה. אני למדתי בבית ספר, שנקרא בית ספר הריאלי, אני לא יודעת אם שמעת עליו, בחיפה. כן. הסמל של בית הספר, זה סמל כזה של משולש, ויש ציור של הבניין, כאילו בניין ישן כזה של פעם, וכתוב, והצנע לכת. זה מה שהיה מוטבע לי על החולצה במשך 9 שנים, לא סיימתי שם. סיימת בתפן. סיימתי בתפן, כן, ההורים שלי התגרשו, עברנו לצפון, לא חשוב. 9 שנים הלכתי עם החולצה הזאת שכתוב עליה והצנע לכת, אוקיי? וכל פעם שהייתה עולה השיחה הזאת בבית ספר, סביב מה זה אומר, מה המשמעות של והצנע לכת, אז אני לא אשכח את זה, היה לנו מנהל מופלא, שהיה אומר לנו, אתם הולכים עם החולצה הזאת, כתוב לכם על החולצה והצנע לכת, אתם הפנים של הבית ספר הזה. הוא אומר, זה לא, להיות צנוע, זה לא לדעת מה הערך שלך, ולהקטין מעצמך, ולהגיד על כל דבר, אני לא מספיק טוב, או דברים כאלה, או מה שעשיתי זה כלום, דברים, לא. להיות צנוע, בכוונה של שם, זה תדע מה אתה שווה. תדע מה אתה יכול להביא לעולם, ומה היכולות שלך, ומה אתה, ותהיה טוב, תהיה הכי טוב שאתה יכול. אבל, אל תתנסה. תהיה צנוע בהליכות שלך, אוקיי? תסתכל על אנשים בגובה העיניים. תהיה בן אדם הגון. אל תהיה נוד נפוח. אוקיי? זאת הכוונה. אני יודעת טוב מאוד מה אני שווה. האם אני מתנסית על מישהי אחרת? אני מאוד מקווה שלא, כי אז אני אתן לעצמי 2 סתירות. אוקיי? כן. וזאת הכוונה. אז זה לא היבריס בעיניי בכלל להיות שם מוכר. להפך, את צריכה לשאוף לזה. מצוין שאת שואפת לזה. פשוט, תביני, אוקיי, שם אני רוצה להיות. עכשיו בואי נבין איך אני הולכת להגיע לשם. זה הכל. זה מה שזה אומר. זה הכל. ככה פשוט. ככה פשוט. ככה פשוט, באמת. ולהבין שזה לא יקרה תוך יום-יומיים. וזה גם בסדר. ויש לך עכשיו ילד, וזה גם לא יקרה תוך שנה. וזה גם בסדר. הייתי צריכה לעשות את זה לפני. לא שטויות. הילדים זה הדבר הכי טוב שיכול להיות לקריירה שלך. הייתי צריכה לעשות את הקריירה לפני. כן? בטח. בטח, ילדים הם מחדדים את היצירתיות שלך, את היעילות שלך, את שמחת החיים שלך, את הכל. טוב, אבל אני את מכירה את הראש שלי כבר. כן. ילדים זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לך. לא, זה אחלה של דבר, אני לא אומרת שלא. יעילות, לא יודעת, מחדד זה בכלל מילה גדולה בסיטואציה. לא, אני יודעת לאן את לוקחת את זה. את יודעת, אריאל כל הזמן צוחק עליי, הוא כבר יודע, אמא מבולבלת, כן? אמא מבולבלת, הוא מזכיר לי, אמא צריך לקחת את זה מהגן, צריך זה, כאילו, אמא מבולבלת, אני לא מתכוונת לחדות כזאת. אבל את היצירתיות זה מחדד, את המוטיבציה שלך, את הרצון שלך לעשות דברים. מה זה, יש לו יום הולדת בנובמבר, אני צריכה לעשות לו עוגת מואנה לילד, זה לא מורדים מואנה. יופי, שימי לך מטרה. מכווינה, סטאר וורס, הארי פוטר, מה יוצא לי? מואנה. מואנה. אני לא יודעת לעשות דמויות, מה לא, מואנה? הוא בחר מואנה? הוא בחר מואנה. איך הוא בחר? הוא עוד לא בשנה. ביום שאת רוצה 5 דקות בשביל ללכת לעשות רגע משהו, מדפדפת לראות מה שנייה יתפוס לו את העין. מואנה. וואלה. ומאז אי אפשר לשים שום דבר אחר בבית. מעולה. כמות הפעמים ששמעתי את השירים של מואנה בבית. אז תקשיבי, מעולה. שלא יישמע כאילו הילד שלי עכשיו מחובר למסך. אבל זה, אם אני צריכה עכשיו דקה שהילד יהיה עסוק במשהו, והוא לא מוכן להתעסק בכלום, אני רק שם מואנה. וזה מדהים. הוא מסובב את המבט. אז תקשיבי, מואנה היא דמות אנושית. גם היא וגם החבר שלה. נכון, מאוי. זה מאוי, נכון. זה דמויות אנושיות, גם לא פשוטות בכלל. יופי.
בשביל זה את פותחת את הקורסים שיש לך, מתחילה לתרגל, מתרגלת מבנה, מתרגלת מבנה, דמות אנושית, פותחת אתגרי פיסות, שמה לך מטרה, את בנובמבר רוצה לפסל דמות אנושית לא פשוטה בכלל. בסדר? תפרקי את זה, מה יש לנו בדמות אנושית? יש לנו מבנה, יש לנו את אנטומיה של גוף האדם, מפרקת את זה ומתחילה לתרגל את זה, ואז כשתגיעי למואנה, גם אם תעשי את זה ברגע האחרון, זה יהיה מעולה. סבבה? סבבה. ילדים זה המוטיבציה הכי טובה שיכולה להיות לנו. מקווה. אז מה לקחת? וואו, המון. המון. דבר אחד שאת לוקחת איתך. להט. יופי. יופי. אני כל כך שמחה שבחרת בזה. להט. בהכל, אגב. להט, בשביל להגיע. כן. בסדר? אני אוהבת אותך. גם אני אותך, ותודה שבאת. תודה. תודה ממי שלי. זה היה לי כיף איתך. תודה שאירחת אותי, תודה שהזמנת אותי, וככה במיוחד היית חלק מההתחלה שלי בפודקאסט, וזה סופר מרגש אותי לעשות את ההתחלה הזאת איתך, וזה כיף לי, ותודה, תודה שגם באת פתוחה וכנה ומוכנה ככה לשתף, וזה מדהים וזה אמיץ בטירוף. תודה שנתת את המקום. כרגיל, אצלך זה מאוד קל. באמת, את הופכת את זה למאוד מאוד קל. איזה כיף. ממש. תודה רבה. אז זה יעלה ואת תוכלי לשמוע את זה שוב, בעיניים אחרות. כבר בטח תהיי בארצות הברית. ואת תשמעי את זה שוב. אני אהיה פרק אחד. אז בטח יהיה איזה פרק לפני. לא, אבל זה לא נחשב. יהיה פרק הקדמה, ואז אני אהיה... כן. אני מספר אחד. הנה, כבר מספר אחד. למה דברת שזה לא יקרה ביום אחד? הנה, קרה בשעה. אז בקיצור, אז להעט. זה באמת הדבר הכי חשוב שתקחי מפה. להעט בשביל להגיע לאן שאת רוצה. בסדר? בחתיכה אחת. בחתיכה אחת. בסדר? בחתיכה אחת. בדיוק. בסדר? יאללה, אז תודה רבה. תודה קרין. יאללה, ונתראה. יאללה, ביי. ביי. וואו.